הסוף, להזכיר משהו. הסוף. כן. רוצה לגעת היום בשאלה שנראה לי שמדי פעם כל אחד מאיתנו שואל את עצמו בחיים. האמת שהתחדש לי בזה משהו, אני חייב לומר, שלא הכרתי אותו. וזו השאלה, מה עדיף להיות? זנב לאריות או ראש לשועלים? מה שהתחדש לי, תכף אני אשתף אתכם, שלא הכרתי את המקורות שיש בחז"ל שאומרים תהיה ראש לשועלים ואל תהיה זנב לאריות. מה שיותר מוכר זה המשנה בפרקי אבות, כולנו ככה קוראים פרקי אבות, אנחנו מכירים את המשנה הזאת שאומרת תהיה זנב לאריות ואל תהיה ראש לשועלים. לפני שנעיין במקור אחד או שניים שנותנים גם את הכיוון ההפוך, לפני כן עיון קצר אבל מאוד חשוב על המשנה הזאת בפרקי אבות, שצריך להבין את הקשר בין המשפט הראשון לבין המשפט השני. המשפט הראשון שם במשנה, בפרק ד' בפרקי אבות, רבי מתיה בן חרש אומר, הווי מקדים בשלום כל אדם, והווי זנב לאריות, ואל תהיה ראש לשועלים. ככה במבט ראשון, לא כל כך ברור הקשר בין שני חלקי המשפט האלה של רבי מתיה בן חרש. כי להקדים בשלום כל אדם, זה הנהגה חשובה מאוד, יפה מאוד. מי שלומד עכשיו מסכת ברכות כבר בטח עבר את הגמרא הזאת שם בדף ו', שאומרת שמי שלא עונה שלום לאדם ששואל אותו, אז זה נקרא גזלה, גזלת העני בבתיכם. להקדים שלום בשלום כל אדם. מה הקשר בין זה לבין הנהגה שנותנים לאדם ואומרים לו, תשמע, עדיף שתהיה זנב לאריות ולא תהיה ראש לשועלים. ראיתי הסבר יפה בשיחה של מורי ורבי הרב ויצמן בישיבת מעלות באיזשהו שלב בשנה שעברה. ההקדמה בשלום לכל אדם, המושג הזה של לשאול לשלום, למה קוראים לזה לשאול לשלום? לכאורה זה להגיד שלום, למה לשאול לשלום? שני אנשים שנפגשים, יש, נגיד בצורה קצת קיצונית, אבל יש שתי אפשרויות איך יהיה המפגש ביניהם, בכלל ביחסים החברתיים. יש אפשרות אחת שיש מתח. אני חושב שכל אחד גם מכיר את זה לפעמים בחיים, לפעמים אין ברירה, לפעמים יש מצב של מתח, כי יש איזשהו מצב של במשפחה או בחברה מסוימת, לפעמים יש מתח. אבל זה אמור להיות, זה לא אמור להיות הקו המוביל. קו המוביל שהוא צריך להיות כמה שיותר, הוא שכשאני פוגש אותך, אני לא מרגיש מתח מהמפגש שלי איתך, אני לא מרגיש איום, אני לא מפחד שאתה עכשיו תיקח לי משהו, שאתה עכשיו תהיה יותר ממני, תשתלט עליי. אני רגוע, אני יודע ש... אני לפחות מבחינתי, ככה אני מאמין שגם אתה, אני מבחינתי שואל אותך לשלום, אני אומר פניך לשלום, שלום, שלום, זה כביכול בשאלה, שואל לשלום.
אתה ודאי איתי, אנחנו יחד שותפים, אנחנו באותו עניין, אנחנו אחים באותה משפחה, אנחנו חברים באותו שבט, באותה ישיבה, באותה פלוגה, באותה שכונה, שלום. ומי שלא עונה שלום, הגמרא שם בברכות שהזכרנו בדף וב, היא אומרת, הוא גוזל. הוא גוזל. למה הוא גוזל? כי הוא בעצם הפך עכשיו, אם הוא לא עונה שלום, הוא כביכול עכשיו מתחיל לשדר איזה מתח. הוא מתחיל לשדר, לא יודע מה איתך, אני לא איתך. למה אצל אני זה יותר גרוע מאדם רגיל? גזלת אני בבתיכם, כי אני הדבר היחיד שיש לו זה השלום. ככה אומרים שם המפרשים, רש"י שם אומר. עשיר יש לו עוד דברים, אבל אני הדבר היחיד שיש לו זה שאנשים מתייחסים אליו. כסף אין לו. לפחות אנשים מתייחסים אליו יפה. ואנשים רואים בו כשותף. זה נותן לו המון. אז אם אדם עני אומר לך שלום ואתה לא עונה לו שלום, זה הכי גרוע. כי אפילו את הדבר הזה שיש לו, שאתה עונה לו שלום ואומר לו, אני איתך. אם אני אוכל לעזור לך, בכל מקרה, אני, בלב שלי אני איתך, אני שותף איתך. אבל גם אדם אחר שהוא לא אני, כמובן, חז"ל לא מתכוונים שזה דווקא לעני, אלא כל אדם שלא עונה שלום, בעצם משדר בזה איזושהי בחינה של גזלה, זאת אומרת, הוא אומר, יש לי איזה מתח איתך. יש לי איזשהו מאבק איתך, אני לא איתך, אני לא, אנחנו לא ביחד, משהו פה לא. אם אתה תקדים בשלום כל אדם, זה יביא אותך להבנה שהראש והזנב של האריה הם שניהם של האריה. לאריה יש ראש וזנב. וכפי הנראה, מבחינה גם פיזיולוגית ומכל הבחינות, הוא צריך גם את הראש וגם את הזנב, אחרת הקדוש ברוך הוא לא היה עושה לו גם ראש וגם זנב. והמשנה הזאת מדריכה אותנו, זה הדרכה כמו שאמרנו הידועה יותר, שאומרת לך, תשאף תמיד להיות זנב לאריות. יש משהו קצת, נגיד אליטיסטי, או משהו קצת שאומר, תמיד כדאי להיות עם אריות, להיות במקום שבו יש אנשים שהם חזקים. עדיף לך אפילו להיות שם קצת למטה, ולא להיות ראש לשועלים. כי כשאתה רואה אנשים מעליך גדולים וכדומה, זה כמובן, זה דבר שהוא, אתה מקבל מזה, זה משפיע עליך, מקבל מזה דברים טובים. ונגיד שכבר עשית את זה, ויותר מזה, בוא נגיד לצורך העניין, וזה ככה, בכל חברה, תכף נראה את הצד השני שאמרנו שיש בחז"ל, אבל בכל חברה יהיו ראשים ויהיו זנבות. אומר לנו רבי מתיא בן חרש ברישא של המשנה, הווי מקדים בשלום כל אדם. גם אדם שהוא זנב, תקדים לו שלום. בלעדיו, גם אתה היית חסר. אתם שותפים. אל תעשה את החשבונות האלה ש... אתה מקדים שלום רק לאיזה אנשים חשובים, רק לאלה שהם החבר'ה שלי, אז אני ככה במאור פנים, יש כזה מושג, החבר'ה שלי. שמעתם על המושג הזה? יש כזה מושג כזה, שהוא גם כן כנראה טבעי, אני לא אומר להתנהג בצורה לא טבעית, אבל יש מושג כזה כאילו הברנג'ה. יש לי את הברנג'ה שלי, ויש כאלה שפחות, זה הגיוני. אבל
בהקדמת שלום, חלילה, בזה לא יהיה הבדל. יהיה הבדל. עם מי אתה נמצא בקשר יותר עמוק, הגיוני, סביר. אבל הקדמת שלום, מה, יש חלילה מישהו שאתה לא מרגיש שהוא חלק? אומר לנו רמתיה בן חרש, דבר ראשון, לפני שמתחילים בכלל לדבר על הסוגיה הזאת של ראש, זנב, קודם כל, הווי מקדים בשלום כל אדם. תזכור את הנקודה הזאת שאין אדם שאין לו מקום, אין אדם שאין לו שעה, אין אדם שאין לו איזשהו תפקיד, שאין לו איזה מציאות פה בעולם הזה. וגם אם לך הוא נראה כביכול לפעמים קצת בחינת זנב, אתה לא מבין קצת כל מיני דברים בהתנהלות שלו, הווי מקדים בשלומו, כי אתה והוא ביחד. עת לעשות להשם, הגמרא בסוף ברכות, בעזרת השם, בסיום מסכת של ברכות, אלה שלומדים, נגיע לשם, דף סמר ג', שם יש את הגמרא הידועה, אולי אפילו סמר ד', סמר ג', שהגמרא אומרת שתקנו לשאול בשם, הרי השלום זה מילה של השם, תקנו שכל אדם ישאל את חברו בשם השם. זה עת לעשות, למה? עת לעשות להשם, כי שם השם נמצא פה על שנינו, ומכוח זה אנחנו מחוברים, כוח זה אנחנו שותפים. אם חלילה אנחנו בחברה של בעלי חיים, או אצל בני אדם כבר כולם בצלם אלוקים, או בחברה שבאמת אדם לאדם זאב, איך אומרים, אדם לאדם, יש כזה ביטוי, אדם לאדם זאב, אם אנחנו כמו זאבים, אדם לאדם זאב, אז שם השם לא נמצא פה. שם השם נמצא במקום שבו אנשים, בגלל שכולם תחת שם השם, ולכולם יש צלם אלוקים, ולכולם יש נשמה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, יש הבדלים בין הנשמות, יש סגנונות שונים, ולפעמים אתה רואה מישהו שונה ממך, וכביכול פחות ממך, ואתה מרגיש כאילו איזה ביקורת עליו, ויש לו באמת איזה עבודה לעשות עם עצמו, אבל קודם כל, הארת פנים, שלום כל אדם, כי יש ראשים ויש זנבות. אז אם כן, אם אנחנו חוזרים עכשיו לשאלת הפתיחה, באמת, איך אפשר לדעת, לפי מה אפשר לדעת, ראש לשואלים או זנב לאריות? אז יש פסקה נפלאה בזוהר, כשלמדתי את זה עכשיו קצת ככה עם פירוש הסולם, אז ממש ראיתי פה הגדרה נפלאה, שאולי יכולה גם לעזור לנו בהנהגות האישיות שלנו בחיים. אני קורא כמה משפטים ככה מתרגום הסולם לזוהר. זה נמצא בזוהר שיר השירים, זוהר חדש שיר השירים. יש שם מאמר שנקרא מאמר מיעוט הירח. וכתוב ככה, ויברא אלוקים את שני המאורות הגדולים. ויברא אלוקים, בתחילה היו שני המאורות שקולים זה כנגד זה, כמו שהעמידו החברים. שאלו שני המאורות היו בסוד אחד דבוקים יחד, והיו במשקל אחד שיקראו שניהם גדולים. ממשיך הזוהר ואומר, אז קודם כל חמה והלבנה היו שניהם גדולים. ממשיך הזוהר ואומר, לא שהלבנה הייתה מתחילה גדולה ועליונה ממה שהיא הייתה, אלא בכל זמן שהלבנה עומדת עם השמש בסוד אחד בשבילו, היא נקראת עמו גדולים. הזנב של האריה הוא גם כן אריה ונקרא אריה. זה הזוהר, זה לא אני אומר. אני קורא לכם מהזוהר. זנב של אריה הוא גם אריה. הלבנה בהתחלה הייתה הזנב של האריה. היא לא הייתה, זה לא שהיא הייתה, לפעמים בדמיונות, זה שהיא הייתה גדולה כמו השמש. היא הייתה גדולה כמו שהיא עכשיו. אבל היא הייתה עומדת, היא הייתה חלק מהשמש. היא הייתה חלק מהאריה. כשרואים אריה, אומרים הנה אריה, לא אומרים הנה ראש של אריה, הנה יד של אריה והנה זנב של אריה. אומרים, ראיתי אריה. גם חיות, ספארי, ראיתי אריה. הזנב של אריה, אומר הזוהר, הזנב של אריה הוא גם אריה. אז הלבנה הייתה הזנב של אריה. ואז מה קרה? דבר מדהים. אומר הזוהר כך, אמרה הלבנה לפני הקדוש ברוך הוא, אחי אפשר למלך אחד שישתמש בשני כתרים ביחד, אלא זה צריך להיות לבדו
וזה צריך להיות לבדו. וזהו שאמרה לבנה, אפשר, איכה אפשר לנהוג כך בעולם בשני כתרים ביחד? הלבנה אינה רויה להעיר, ואי אפשר לך להעניק בשני כתרים יחד, בשמש ובלבנה. אומר הזוהר, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני גם מדלג כמה שורות כדי לקצר, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני מבין אותך, לכי ומעטי את עצמך, אם לא תדעי לך היפה באנשים, כי אמרת שאי אפשר לי להנהיג העולם בבית כתרים ביחד, ומעטי את עצמך, ואז תהי ראש לשואלים. לדרי עולמות ביה שנקראו שואלים. צאי ואי ראש למחנות ולצבאות שלמטה, וראי אותם והנהיגי אותם, והיא מלך על כל התחתונים, והנהיגי את כל אחד ואחד כראוי לו, והיא שולטת בלילה. וכך ראוי לך. אומר הסולם, מוסיף משפט אחד, שהוא ככה הוריד לי את האסימון. אומר הרב אשלג לסולם, אני מבין אותך, מי שמכיר את הרב אשלג, האותיות הבהירות יותר המרובעות זה פירוש שלו. והאותיות הרגילות, הכאות יותר, זה תרגום של הזוהר. אז האותיות האלה הוא אומר, אני מבין אותך שאת רוצה לשלוט ולהשפיע חוכמה. לכי ומעטי את עצמך. דבר נפלא. לפי הזוהר יוצא ככה. קודם כל, אם שמתם לב, יש פה את הביטוי הזה, שהוא אמר ללבנה, לכי תהי ראש לשואלים. הלילה זה כביכול הזמן של השואלים, זה הזמן של החושך, ולכי תהי המנהיגה של הלילה. מה שלפני כן היית מאירה יחד עם השמש, חלק מהאריה. עכשיו, כשהיית חלק מהשמש, אז הזוהר פה כותב, כולם כותבים את זה, תנסו להדליק נר ביום. האם הנר הזה מאיר, משפיע? לא. הלבנה, כשהיא הייתה יחד עם השמש, היא הייתה חלק מהאריה, אבל מה היה חסר לה? היה חסר לה שהיא לא השפיעה כלום. היא לא השפיעה. היא לא הייתה, הבחינה הזאת היא לא הייתה רלוונטית, היא הייתה רק מקבלת. היא הייתה הזנב של אריה, היא הייתה מקבלת. הקדוש ברוך הוא ראה שכשהיא אומרת, יש פה שני כתרים, זאת אומרת, יש פה, כאילו אני רק מקבלת, ומשהו כמו כאילו חבל, אני רוצה גם להשפיע. אמר לה הקדוש ברוך הוא, את רוצה להשפיע? לכי תהי ראש לשואלים. לכי תהי ראש לשואלים. מה אפשר ללמוד מפה מבחינת הנהגת החיים שלנו? אפשר לומר את ההגדרה הבאה, וכל אדם צריך להגדיר לעצמו מי הוא, ואולי זה משתנה גם בתקופות שונות בחיים. אבל בהגדרה קצת ממוקדת, אפשר לומר כך, אם אתה רוצה לבנות את עצמך רק כמקבל, או נקרא לזה יותר כמקבל, קצת יותר פסיבי, אז טוב לך להיות עם האריות. כי האריות, מקבלים מהם הרבה. הם אריות, יש בהם הרבה כוח, הם מקבל מהם הרבה. אבל אם אתה רוצה לבנות את עצמך גם כסוג של הנהגה מסוימת, אתה רוצה לבנות בעצמך יכולות של השפעה, יכולות של הנהגה, שזה מה שקדוש ברוך הוא אמר ללבנה, אני רואה שאת רוצה, בוער לך גם קצת להיות משמעותית, אפשר להגדיר את זה ככה, להיות קצת דומיננטית, לתת משהו מעצמך, לבנות את עצמך באיזשהו מקום כראש. נכון, יכול להיות שהראש הזה יהיה בלילה שהוא מקום כביכול פחות מהיום. נכון, הראש הזה יהיה בחברת שואלים שכביכול השואלים כולם לא מגיעים לרמה של האריות.
אבל את הלבנה במקום הזה תהי משפיעה. ובעמדה הזאת שמשפיעה, את תבני את עצמך בצורה הכי טובה. בצורה הכי נכונה. מה שאין כן יכול להיות שבמציאות של הריות, נכון שהיה מסביבך המון המון עוצמה, אבל משהו מהותי באישיות שלך יכול להיות שלא היה נבנה. והדבר המהותי הזה זה יכולת ההנהגה. יכולת ההנהגה יש לה יותר אפשרות להיבנות כשאדם נמצא במקום שיש פחות הריות, ויש יותר אפשרות לבלוט. יש לבלוט בצורה החיובית כמובן, לא חלילה. יש יותר אפשרות להשפיע מעצמך. אתה פתאום במציאות כזאת, וכל אחד שמעביר לעצמו את החיים שלו ככה בראש, זה כל אחד תלוי מה הוא עבר ואיפה הוא עבר, המקום שלו במשפחה, המקום שלו איפה שהוא למד עד היום, אם הוא היה בצבא, איפה הוא היה, במקום שהוא גר, כל אחד יש לו את הסיטואציה שלו שהוא מרגיש את זה בחיים, שלפעמים דווקא כשהוא היה במקום שכביכול באופן אובייקטיבי, אם נשווה אותו למקום אחר לגמרי, אולי יש בו יותר הרעיות, אבל דווקא המציאות שלו במקום הזה פתאום פיתחה בו כוחות שבמקום, במציאות אחרת, הוא היה מאוד מאוד למטה. הוא היה באמת זנב, כמו שאמרו פה, כמו שהלבנה הייתה, יחסית לשמש היא הייתה זנב, ואז היא הייתה מאוד פסיבית, ולא כל כך משמעותית, ולא כל כך מהירה, אלא מקבלת, אבל הקבלה הזאת לפעמים הקבלה הזאת היא כמובן טובה וחיובית, והיא ככה מעצימה את האדם ומרימה אותו, לפעמים היא כבר הופכת אותו הוא ככה פחות מחשיב את עצמו, כי הוא רואה בעריות כל מיני דברים אצל העריות, שהוא אומר, וואי, מה אני, כאילו אני, וואי, גם פחות אמון בעצמו, כי הוא ממש ככה נחשב מהדרגות התחתונות, אז הוא לא כל כך מאמין שבאמת הוא יכול להגיע לדברים. ודווקא כשהוא נמצא במקום שבו כביכול יש פחות הריות, פתאום הוא רואה שהוא פתאום לוקח אחריות על איזה משהו, ופתאום הוא ככה מוביל איזשהו מהלך, והוא ככה מארגן איזשהו דברים. וביכולת הלימודית, אז הוא ככה פורץ לעצמו דרך, ופתאום הוא מרגיש שהוא דווקא כתוצאה מהמציאות הזאת, פתאום הוא רואה שהוא נבנה. אז כמו שאמרנו, איך אפשר להחליט? כמובן זה עניין אישי, שכל אחד צריך טוב טוב להכיר את עצמו ולהגדיר את המציאות שבה הוא נמצא, גם את השלב שבה הוא נמצא בחיים. יש פה כל מיני דברים שצריך, לפעמים אני נזכר בדוגמה הזאת, יש לא פעם התלבטויות, חבר'ה בזה, יש התלבטויות נגיד אם ללכת לסוג של, אני רק נותן דוגמה, אם ללכת נגיד ככה לאיזו יחידה מובחרת, ככה איזו סיירת מובחרת, ורוצה להיות שם חייל, לא חייב להיות זנב, יכול להיות שהוא גם יהיה ראש שם, אבל להיות חייל, אחד החיילים, בתוך כנראה שם יש הרבה עריות במקום הזה, אתה עוד אריה אחד, זנב, רגל, יד, אבל או להיות כאילו ראש לשואלים, ללכת מה שנקרא לגדודים, כן, בצהל, ללכת ככה לכלל ישראל, איזו יחידה עממית כזאת, סתם איזו יחידה כזאת, יחידת חיר רגילה, אפילו לא איזה צנחנים או גולני או כל מיני שמות כאלה, סתם יחידת חיר של עם ישראל, כל מיני כפיר, נחל, גבעתי, מה שאתם רוצים, לא יודע, לא זוכר את כולם, לא נפגוע באף אחד. ופתאום אדם הולך למקום הזה, ופתאום הוא מגלה בעצמו כוחות שהוא לא הכיר, פתאום הוא נהיה ראש. יכול להיות שגם כפשוטו הוא נהיה ראש, הוא נהיה קצין. במקום הזה מוציאים שני חבר'ה בתוך איזה צוות של 20, מוציאים איזה שניים לקצונה, יש הרבה סיכויים שהוא לא יהיה קצין, יישאר, יהיה חייל ככה כמה שנים. במקום אחר, יכול להיות שיצא לקצונה, פתאום הוא עובר קורס קצינים, פתאום הוא נהיה מפקד. לא הכיר את עצמו בתור אדם כזה שיכול לפקד על חיילים, פתאום יש לו מה להגיד, פתאום הוא זה, דברים כאלה.
ממש דברים מדהימים. גם בעניינים רוחניים, זה לפעמים ככה, אני מכיר מצויות כאלה של אנשים שכשהם היו במקום מסוים, נגיד היו באיזו ישיבה שבה יש הרבה חבר'ה תותחים כאלה, אדם בחיים לא אמר דבר תורה באוכל, בחיים לא דיבר עם שבושים, בחיים לא נתן איזה חבור, איזה אדם, איזה שיעור כזה, אין סיכוי, מה פתאום שהוא עושה, יש חבר'ה שם תותחי על, מעבירים את כל השס, טק טק טק, אני אדם רגיל, פשוט, כאילו, בינוני, רגיל, לא עושה. טוב, מגיע לאיזה מקום אחר, טוב, ככה פה ויש פחות אנשים, אז הוא ככה נהיה איש, פתאום הוא מגלה בעצמו בכוחות, פתאום הוא אומר דבר תורה, פתאום הוא נותן שזה, פתאום הוא מדבר, פתאום הוא לא מכיר את עצמו, בכלל לא ידע בכלל שיש את הכוחות השפעה האלה בתוכו, בכלל לא ידע שאת כוחות ההנהגה האלה שנמצאים פה בכלל, והוא מגלה אותם תוך כדי תנועה, פתאום הוא מגלה על עצמו דברים שהוא לא ידע. אני מדגיש יותר את הצד הזה, כי המשנה המוכרת יותר זה זנב לאריות. ואנשים לפעמים בחיים שואלים את עצמם, רגע, אולי אני מפספס, צריך כל הזמן לחפש את האליטיסטיות, צריך לחפש כל הזמן את המקומות האלה, ואולי אני בכלל מפספס פה בגדול משהו, כי אני אולי לא נמצא במציאות כזאת. ובכלל לא יודע שיש גם זוהר כזה שאומר שיש גם הנהגה אחרת. אז אני אומר, צריך לפחות לאזן. קודם כל צריך לאזן, ולדעת שיש גם דבר כזה. ויש לו הרבה מקום במציאות של החיים, כשרואים את זה בכל מיני דברים, רואים שיש לזה הרבה מקום לעניין הזה. זה באמת אנשים לפעמים פורצים ונבנים, ובסוף מקבלים יותר. הם בסופו של דבר ראש. אם בסוף אתה שואל את האדם הזה, מה אתה, אתה ראש או זנב? אז בסוף הוא ראש. אתה אומר, רגע, אבל זה ראש ל, וזנב ל. כן, אבל בסוף פה זה ראש, ופה זה זנב. אז בסוף פה הוא ראש. ויכול להיות שאם הוא היה זנב, אז יכול להיות שהוא באמת גם היה באיזשהו מקום, גם קצת מתנהל, כמו שזנב מתנהל, נשרח. הזנב נשרח אחרי הראש. הראש מחליט לאיפה הולכים, והזנב נשרח אחריו. נכון שהוא זנב של אריה, אבל הוא נשרח אחרי האריה. אבל אם הוא ראש, הוא מחליט לאיפה הולכים, הוא בונה את הדברים, והוא מוציא מעצמו כוחות אדירים. אז כיוון שזה, הזוהר הזה היה לי חידוש, אז אמרתי, אני אשתף אתכם בחידוש הזה, ואני אומר שני דברים. א', באמת, בוא ננסה כל אחד ואחד מאיתנו בכלל להיות ראש. הרי זה לא שהגדירו מראש, הרי בעצם העובדה שחז"ל אומרים תהיה ראש, מה שאת אומרת תהיה ראש? לכאורה, אם נולדתי ראש, אני ראש, אם נולדתי זנב, אני זנב, מה שאת אומרת תהיה ראש? וכי הזנב של האריה יכול להחליט שהוא יהיה ראש? באריה אי אפשר. אבל בבני אדם כנראה שאפשר. בבני אדם זה כנראה, יש פה איזושהי יכולת בחירה. עובדה שחז"ל יש אומרים כך, ואומרים כך, ויש את זה, ויש את זה, זאת אומרת שהרבה גם תלוי באדם. מה שנקרא, הכל בראש. גם להיות ראש, זה בראש. כלומר, תחליט שאתה, כמו שחז"ל אומרים, במקום שאין אנשים, תהיה איש. כלומר, תהיה אתה הראש. אדרבה, תיזום, תוביל. קח את העסק קדימה. וכשאתה לוקח את העסק קדימה, אל תשכח לשאול בשלום כל אדם, ואל תתייחס לזנב, כי בכל מערכה, בכל מערכת, גם לשועל יש זנב. תהיה ראש לשועלים, יש גם לשועל זנב. וגם וכן על זה הדרך. בכל מערכת יהיה את הכל. וכולם צריכים לשאול אחד לשני בשלום, לשלום. ולהרגיש את הביחד, להרגיש את האמון אחד בשני, להרגיש את השמחה אחד עם השני. לא את לא מתח, לא הקפדה, למה הוא, כן, זה נורא כואב. זה כואב באמת שאני רוצה לצאת לגמח ולשתות קפה, ואין כוס, זה מאוד כואב.
זה כואב, כי עכשיו אני הולך ומתחיל לחפש כוס כדי לשתות קפה. וזה בגלל שמישהו לקח את זה לחדר. או מישהו השאיר אותה מלוכלכת בזה ולא שטף. זה כואב לי, כן, אבל אני לא כועס. אני לא כועס, אני לא מקפיד. אני לא אומר, איפה הזבלים האלה שלא מנקים את הזה? אני לא אומר כאלה מילים, חס וחלילה. לא מוציא שום מילה, לא חס וחלילה, לא מזלזל באף אחד. מנסה לראות איך כולנו ביחד משתדלים להתאמץ יותר, להחזיר כלים למקור, לשטוף את הכלים שהשתמשנו. אבל הכל מתוך שלום. לא מרגיש שמישהו מתחתיי, שמישהו חס וחלילה זנב, אלא מתוך כאב, מתוך רצון לשפר לכולנו באמת את החיים הערכיים שלנו. אז מתוך זה אני מנסה לראות מה אני יכול לעשות. אם אני יכול לדבר עם מישהו, להסביר, קודם כל לעשות בעצמי, דוגמה אישית, לא יודע מה אני יכול לעשות בשביל זה. אבל אני לא כועס ולא מקפיד ולא מחזיק את עצמי כביכול כראש מול מישהו אחר שהוא זנב. אני מקדים בשלום כל אדם. מתוך הידיעה שאנחנו גוף אחד, יחידה אחת שיש בה הכל. אני באופן אישי, בשביל עבודת המידות שלי, ינסה להיות ראש. כי זה טוב להיות ראש גדול. להיות ראש של, ולא להיות זנב. לא להיות זה שנשרח, אלא להפך, להיות זה שיוזם, זה שמחזיק את בית המדרש, זה שמחזיק את התפילות, זה שעוזר בכל מקום שצריך לעזור. זה ראש. שותף פה, שותף שם, בכל דבר שצריך להיות שותף, שמח להיות שותף, רוצה להיות שותף, רוצה להיות ראש, רוצה לעזור בהנהגה, רוצה לעזור להשפיע טוב בעולם, מצוין. אז להיות ראש ולא, ולזכור כל הזמן שיש את הכל בתוך המכלול של ההרמוניה השלמה של כולנו ביחד. להזכיר, כל מי שיכול לעשות מאמץ, שהוא לא כל כך קל, יום חמישי בערב, שבת חופשית, אולי יש כאלה שיש שלושה שבועות בישיבה, זה באמת מאמץ אדיר, גם מאמץ שאפשרי. קל וחומר, מי ש... לא שהוא לא היה עכשיו שלושה שבועות, שבועיים וחצי, אלא שבוע או שבועיים, ובאותו ערב גם יכול לנסוע הביתה אחרי החתונה שיש מחר, אז כמו שהרב בניה דיבר בחדר אוכל אתמול או שלשום, אז הישיבה מחר עורכת חתונה לבני זוג, שאחד מהם הוא יהודי, שחוזר בתשובה.